מדרש שבהר הבית, שבו אנחנו קוראים פרשת סוכה. אנחנו מתחילים את סדר הטהרה, קוראים בפרשה על הטהרה של עם ישראל מטומאת מת. יש בפרשה מחולקת, החלק של פרשת הפרשה הראשונה מחולקת לשתי דברים. כתוב, זאת חוקת התורה שציווה השם לאמור. יש פה סתם דבר אחד מאוד מעניין. הלשון הוא בפסוק, וידבר השם אל משה ואהרון לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, זאת חוקת התורה שציווה השם לאמור. יש שם כמה פעמים, דבר אל בני ישראל, זאת חוקת התורה שציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל. כלומר, יש שם כמה פעמים את העניין של האמירה. וכנראה מזה באו חלק מהראשונים לטעון שיש אפילו מצווה בקריאת פרשת פרה. גם יש איזה ראייה קצת בתחילת יומא לגבי אף מקרא פרשה מעכב לגבי עבודת יום הכיפורים, והגמרא משווה את עבודת יום הכיפורים עם פרשת פרה. רואים שיש קשר, אבל יכול להיות שהקריאת פרשה שמעכב זה הכוונה, זה הולך בשעת עשיית הפרה. בכל אופן, יש שם, זאת חוקת התורה, חוקת והתורה. אחרי זה התורה, אחרי שהיא אומרת את כל עשיית הפרה האדומה, מסיים והייתה לבני ישראל לחוקת עולם, ואז אחרי זה כתוב, זאת התורה, אדם כי ימות באוהב. יש פה, זה נראה שיש שתי פרשיות, יש פרשת החוקה ויש פרשת התורה. התורה מדברת על הטומאה, מי שטמא טומאת מת, אז הדינים שלו הם כאלו וכאלו, מזים עליו, וחז"ל מדברים גם שיש שם החוק. החוק הוא שאיך יכול להיות מזה ומזים עליו טהור, מזה מזים עליו טהור, והנוגע במים הוא טמא. שאלה טובה, שאלה בכל הפרשייה הזאת, מחלוקת תנאים, מי שמזים עליו אם הוא טהור או לא. בכל אופן, אבל רואים בפרשה שיש טומאה במי חטאת ויש טהרה. אבל יש את החלק הראשון שזה עשיית הפרה. לכאורה, עשיית הפרה היא, אפשר להגדיר אותה כהכשר מצווה, לאם יהיה מתים אז יהיה כך וכך. כך שלמעשה, אם בפועל יום אחד נגיע למצב שלא יהיה מתים בעולם, אם אני אמרתי אלוהים אתם ובני עליון כולכם, עם ישראל במתן תורה היו אמורים להישאר חיים ולא למות לעולם, אז לכאורה כל פרשת פרה אדומה היא פרשה מיותרת. ולהבין האם יש משמעות בפרה אדומה בלי קשר ל... טומאת מת. אז רואים מזה שהתורה חילקה את זה לשתי פרשיות שכן יש איזושהי משמעות. גם כתוב שבמראה שם שם לא חוק ומשפט ושם ניסהו, אז חלק מהמפרשים לומדים חוק זה פרשת פרה אדומה. מה צריך שם את פרשת פרה אדומה? עדיין לא היה דין טומאת מת. איפה זה קשור פרשת פרה אדומה? זה היה עוד לפני מתן תורה, וצריך להבין מה קורה שם. האם לפני חטא העגל, שעם ישראל לטמאו טומאת מת, תבוא עמו ותקנח תואת בנה, האם יש משמעות בפרה אדומה? אז ראיתי פעם איזשהו פיוט שמיוחס לרבי אלעזר ברבי קליר. אז הפיוט מתחיל באחת שאלתי, הוא מדבר, פיוט לשבת פרה, וכולו מדבר על זה שפרה אדומה מכפרת על חטא אדם הראשון, לא קשור לחטא העגל. יש לרב לזר ברבי קליר שתי פיוטים לשבת פרה שמוכרים היום. אחד, מה שמודפס בכל הסידורים, הוא מדבר על קשר עם חטא העגל ואיך כל פרט ופרט מנקה מחטא העגל. ויש בפיוט ההוא, הוא מדבר בעיקר על החלק של אדם החטא אדם הראשון. מי שמתבונן באמת עם פרה אדומה אמורה לחפר על משהו שקשור לטומאת מת, אז הרבה יותר קשור לאדם וחזה. כי כל גזירת המוות לעם ישראל באה מכל הגזירת מוות לכל העולם, בא מחטא אדם הראשון. והוא מתאר את העניין הזה שהפרה האדומה זה שייך לשורש הרבה יותר, כאילו לא קשור לחטא העגל, אלא קשור לשורש של כל העולם. פרה אדומה אמורה לתקן את הנושא של כל העולם כולו. ולכן התורה חילקה שתי הפרשיות. יש פרשה אחת של הקרבת עשיית הפרה האדומה, שהיא פרשה אחת שעניינה לתקן חטא שקשור לבריאה. ולכן גם פרה אדומה יש בה סוד גדול שאמרתי, חכמה והיא רחוקה ממני, ש
שבפרה דומה אי אפשר להבין אותה, בגלל שגם גם חטא אדם הראשון שייך לניסיון להבין, אוכל מעץ הדעת והכל. פרה אדומה נמצאת במקום אחר, אנחנו לא יודעים בדיוק מה לא מבינים, הגמרא מנסה להמצוא את איזה פרט הלכתי שאנחנו לא מבינים, אבל כתוב, הגמרא פשוט לה, שהפסוק, אמרתי רחמה ורחוקה ממני, זה הולך על המצווה הזאת. המצווה הזאת שייכת לדבר הרבה יותר רחוק, ולכן זה שייך, יש פרשת פרה אדומה, פרשה שנתתבנו במראה, פרשה אחת, ואנחנו נקריב את הפרה האדומה בשביל לתקן את זה. יש פרשה שנייה, מה עושים עכשיו עם האפר של הפרה האדומה? של הפרה האדומה, זה מתאר מטומאת מת, שמה קורה, מה זה טומאת מת? טומאת מת זה, אם יש מת ועניינים, אז מי שנוגע, נטמע, וצריך לתאר אותו. אז פה מגיע אותה פרה האדומה שבאה לנקות את החטא הזה, גם את חטא אדם הראשון וגם את חטא העגל, ששתי הדברים האלו גרמו מיתה לישראל. החטא אדם הראשון בשורש יצר את המוות לכל העולם, וחטא העגל יצר לעם ישראל שבעיקרון היו צריכים להיות טהורים. ואני אמרתי לו, אם אתם עומדים עליון כולכם, יש מחלוקת בזה בגמרא, אבל כל מי שהולך עם עניין של חטא העגל קשור לזה, זה הולך לפי השיטה השנייה, שבשעת מתן תורה עם ישראל היו אמורים להיות שלא ימותו יותר לעולם. ואז בחטא העגל חזר המוות לעם ישראל. חזר המוות לעם ישראל, צריך את הפרה האדומה, תבוא עמו ותקנח צורת בנה. אז הפרה האדומה באה לכפר על זה, וממילא היא מתארת גם מטומאת מת. אנחנו נמצאים פה בהר הבית. רגע, לכן זה החוקה וזה התורה, זה כלומר חוקה זה דבר שקיים לעולם, ותורה... החוקה זה דבר שקיים לעולם, והתורה זה קשור לאם יהיה מתים. התארה יפה. אז אנחנו נמצאים פה במקום של תמאים מתים מותר להיכנס, ופה דבר מאוד מעניין, תמאים מתים זה בקרון תשומה, שהתארה של זה צריכה משהו, איזשהו סדר מאוד מיוחד. מצד שני, התמאים מתים מותר להם להיכנס לכאן, ואנחנו מחכים, מתפללים לקדוש ברוך הוא, השוכן במקום הזה יברך את כל עם ישראל, שנזכה להיטהר בטהרה השלמה, להקריב בטהרה, בעזרה, אחרי טהרה מיש הפרה אדומה, וכראוי לעשות את הפרה כתיקונה במקום הנכון, בצורה הנכונה.